חלק ו' תלמוד עשר ספירות. אנחנו לומדים בעמוד שפ"ט בטור ב' והאב הוא במוחין דילי. מה למדנו? למדנו שסג מייצג את אק הכולל. מדוע לא ניתן לדבר מגלגלתא? למה צריך לדבר משג? כי זה מקום התודעה של האדם, וזה מה שמייצג את כל ההכרה העליונה שנקראת גלגלתא ואב כלפי התחתונים. ואי אפשר לדבר ממקום שהוא לא במקום המקשר בין העליונים לתחתונים. היות בשג הוא המקשר בין כל מה שיש בגר, שהוא מדרגת הבינה, שיש לו גם זאת דבינה. אז יש במקום התודעה משהו שיכול להיות מקושר לגוף. בבינה, שהיא מקום התודעה, יש לה גם זאת דבינה. והזאת דבינה היא כמו גוף שנמצא בראש. זה נקרא גם דעת. או תודעה. ולכן נקודות השג שהתפשטו למטה מטבור דאק, הן יכולות להוות גשר או קשר בין הגר לבין הזאת. לכן צריך דעת. וזה מה שעשה פרצוף סג בכלל הפרצופי אק. כי היינו פה באיזושהי בעיה. ראינו שצריכים שיוולד גוף שהמלכות הזאת תתחיל להוציא נשמות. פעלנו בגלגל תאב סג, פעלנו רק למעלה מטאבו. רוצים לפעול למטה מטאבו, צריכים לפעול עם המלכות. אין לנו איך לפעול עם המלכות. כי המלכות היא מלכות מבחינת מידת הדין. ואנחנו רוצים לערב אותה עם הכוחות שיש למעלה, ממידת הרחמים. מהרצון ליתר דבקות שהיה לנו. מהתקללות הבינה, איך נעשה זה? אז בינה כמו ירדה לגוף. ירדה לבית הסוהר. ירדה למקום ששם אי אפשר לעשות לכאורה עבודה. למה היא יכולה הייתה לרדת לשם? יש לה חבל שמושך אותה חזרה למקום הבינה למעלה. היא לא נפגמת. למה היא לא נפגמת? כי היא שייכת לבינה. היא שייכת לגרדה בינה. גרדה בינה, חסדים מחוסים. אין עליה צמצום. היא יכולה לרדת למקום שלמטה מטאבו. ואז היא יכולה לעבוד גשר. כי יש בתוכה גם זאדה בינה. פתאום מתעוררים לדברים של זאדה בינה. שמעת רגע, אני גרדה בינה, אבל אני גם זאדה בינה. אז המשחק הזה, בין גרדה בינה לזאדה בינה, הוא המשחק של החיים. גרדה בינה, הקשבה, נדיבה, השפעה, התבטלות, זאדה בינה, יש רצון, יש השתוקקות, וכן הלאה. המשחק הזה שנמצא באותה מדרגה, שמכלה את בית ההפכים הללו, היא יכולה להוות או גשר או פירוד. אז בדיוק במקום הזה של אותה תודעה, יכולה להיות או פירוד או קשר. דיני מתאר ימינה. מצד שני, היא הגשר לחבר. אין משהו אחר. לכן סג, הוא נקרא בשבילנו אק. כי הוא המגשר. התודעה בשבילנו, היא זו שמגשרת אותנו למדרגות הגבוהות. רק ההכרה לא עוזר לי. ללמוד רק על גלגלת הווהב לא עוזר לי. זה לא קשור ללב. ללמוד רק על הלב, זה לא עוזר לי עם השלמות שבא מלמעלה לא תגיע ללב. אז הוא תמיד יהיה חצוי, תמיד יהיה מפורק, תמיד יהיה נהנה ופתאום נעלם. איך אני מחבר בין אותה שלמות של המעציל, מבחינתי, לבין הגוף? אומר, יש פה מדרגה מיוחדת שנקראת בינה. הבינה הזאת, בגלל שאנחנו עוסקים בפרצופים, באה, טס, תלמוד עשר ספירות, בא בעל הסולם ומלמד אותנו שיש פרצופים שמקשרים בין המדרגות הללו. והוא רוצה לספר לנו קצת איך בנוי, איך בנויה המדרגה הזאת. והוא אומר ככה, יוצאים ממנו, אני קורא בעמוד שפ"ט בטור ב', אני יודע שקראנו את הקטע הזה, אני קורא אותו שוב, זה קטע של כמה שורות, ויוצאים ממנו גם כן אורות לחוד שהם ענפיו. ממי ממנו? מסג. סג זה פרצוף הבינה. אותו פרצוף שלמדנו שצריך להיות מגשר.
שהם מכונים שערות רשע ושערות דקנה. מה זה שערות? פרצוף משנה, כמו עיבור, שבאים לצורך בניית העולם התחתון ממנו, או הפרצוף התחתון ממנו, או המדרגה הבאה. בגלגלת גם למדנו זה. למדנו בגלגלת שאחרי הביטוש, המסך עולה לראש, גלגלת עושה זיווג שנקרא אבא פנימי, ומשם נולד פרצוף אבא. אותו דבר קורה פה. שנקודות לסעד. תודה רבה. הנה אנחנו יכולים לראות את הציור הזה פה. כשהטבור עולה לראש, אז אותו ראש, ראש של גלגלת, עושה זיווג בפנימי. אז הפרצוף הזה, כשהוא קורא בסעד, קוראים לו שערות. פה הוא נקרא אבא פנימי. ואז נולד פרצוף אבא חיצון, כמו הבן של גלגלת. אותו דבר עושה אב לסג. יש בן אב לסג. אבל בן סג למדרגה הבאה שנקראת עולם הנקודים, או פרצוף מה, שאחר כך יהפוך להיות בן, אבל הוא נקרא בינתיים פרצוף מה, כי יוצא על בחינה א', קורה משהו חדש. למה קורה משהו חדש? מכיוון שברשימות שעולות למעלה, יש תופעה חדשה שנקראת צמצום ב'. צמצום ב' זאת אומרת שהרשימות נחצו. ואם הם נחצו, אז גם הראש הוא לא ראש רגיל. אז במקום לעשות רק זיווג על בחינה ב', עושים זיווג על בחינה א', כי ב' יזדקך, אז עושים זיווג על בחינה א', אבל היא חצויה. זאת אומרת, במקום שהזיווג יהיה פה בפה, פתאום הופך להיות פה באמצע. אז זה ככה, למשל, עכשיו יש לנו פה את פרצוף גלגלת. ונעשה זיווג. אחר כך הוא עולה ונעשה זיווג על פרצוף אב. אחר כך יש לנו את סג. סג מתפשט גם למטה מטבו. נקודות זה סג. והוא הופך להיות הפרצוף המקשר. מלכות עולה לצמצום ב'. עכשיו מפה עולים רשימות לראש הסג. כשהם עולים לראש הסג הרשימות האלה, אז הוא צריך לעשות זיווג כדי להוליד את עולם הניקודים. מה קורה לו? במקום לעשות זיווג פה, באופן רגיל, אם זה היה על ב', הוא צריך לעשות על א'. אז הוא עושה במקום פה, הוא עושה ככה זיווג. על א', אבל רק על גלגלת בעיניים, ואת החפ הוא מוציא מחוץ למדרגה. וכל המקום הזה, נקרא שערות רשע. כל המקום של החפ נקרא שערות דקנה. היות. אז זה נקרא פרצוף השערות. אותו פרצוף שעושים כדי להוליד, כמו הפרצוף הזה, שאבא פנימי, שגלגלת עושה בשביל להוליד את אבא חיצון, אותו דבר עכשיו סג, עושה בשביל להוליד את עולם הניקודים. הפרצוף הזה נקרא פרצוף השערות. זה נקרא שערות רשע ושערות דקנה. שערות רשע זה הגלגלת בעיניים של הזיווג, ושערות דקנה זה החף של הזיווג. כי הראש עצמו, במקום שיהיה ראש שלם, הפך להיות חצי ראש. בעצם בראש אין חמש בחינות יותר. שרק גלגלת בעיניים. למה? כי היה פה צמצום ב'. כי הרשימות עולות ממקום שאומר, הראש לא יכול להיות שלם כבר. זה הוא כותב, שהם יכולים שערות רשע ושערות דקנה, הנאצלים מן הראש דסג דאק. מי זה הראש דסג דאק? אותו פרצוף סג שדיברנו, שהוא המקשר לעולם הנקודים. הוא המקשר, כי פרצוף סג הזה, הוא כמו הוא מדרגת הבינה, והוא מקשר בין מה שקורה למעלה מטעבור ללמטה מטעבור. איך? על ידי התודעה. היא תודעה חצויה. אכן תדע שכל המדובר שבכאן הוא רק מבחינת שורשים לפרטים אלו הנהוגים בעולם הצילות. ואף על פי שהם אינם כאן בפועל, בכל מקום, כאן הושרשו. דיינו, בעולם הנקודים הושרשו, ואחר כך אנחנו נראה אותם גם בעולם הצילות.
הוא נותן דוגמאות מעולם הצילות, כי תלמידי בעל הסולם, תלמידי הארי הקדוש, היו כבר מצויים בעולם הצילות, בבחינת הלימוד, ולכן מביא דוגמאות מעולם הצילות. האמת היא שגם כל העולם מתנהג על פי עולם הצילות ולא על פי אק. לכן מביא גם דוגמאות מעולם הצילות. מה שאפשר נסביר פה, מה שאי אפשר, ולא מכירים, לא נסביר. צריכים לדעת קצת את חלק י' ג' בשביל להבין את כל הדוגמאות שהוא מביא פה. קצת נסביר את זה, אבל זה לא העניין שלנו. אנחנו נתמקד במה שקורה בעולם הנקודים. מה שהיינו צריכים להבין עד כה בלימוד, זה שכשאנחנו רוצים עכשיו לעבור שלב, למדנו גלגלת אבסג, רוצים לעבור לפרצוף הבא. פרצוף מה? פה קורה משהו בדרך, שנקרא צמצום ב', וסג שבא להוליד את האב, מוליד או יוצר איזשהו פרצוף מקשר שנקרא פרצוף השערות. למה הוא נקרא שערות? יש לו שערת נפש. פתאום הראש קיבל איזשהו טלטול, במקום להיות ראש שלם של גלגלת הביניים והחאפ, יש חצי ראש. ראש קטן. זה השערות. עד לפה ברור. כל שאלה טובה, למה חוצים את הראש? התשובה היא, ונגיד את זה, נמד את זה גם אחר כך, סג מצד עצמו לא חוצה את הראש. הוא נשאר ראש שלם מצד עצמו. רק כלפי התחתון הוא חוצה את הראש. הייתי שואל אותך, אם הילד שלך רוצה תשובה, אתה לא יכול לתת לו תשובה, אלא לפי המדרגה שלו. ואם עכשיו אתה צריך להוליד אותו קטן, אתה צריך לחשוב איך קטן חושב. אז לכן סג, כלפי התחתון חוצה את הראש. שים לב שראינו את זה גם כשגלגלת, כשבא להוליד את האב, אז הוא לא עשה זיווג על דלת כמו שהוא בדלת, אלא הוא עשה זיווג על ג' למה על ג'? כי זה מה שהוא צריך להוליד לאב. אז פה, לא רק שסג עושה על א', במקום על ב' כי הוא ב', אלא עושה גם על א', חצוי. למה? כי רשימות שאלו אליו, אמרו לו, תראה, הבן שצריך להיוולד, זה האינפורמציה שלך שדרכה אתה מוליד אותו. מה האינפורמציה שלך? שהוא צריך להיוולד על מדרגה של בחינה א', שהיא חצויה, ויש בה שני שלבים, קטנות וגדלות. פה בגלגלת הפסק נולד ישר גדול. פה אומר לו, צריך להיוולד קטן, ולאחר מכן יהיה גדול. לכן ככה הוא עושה פרצוף כזה, של פרצוף שערות. והאב, אני ממשיך הלאה, והאב הוא במוחין דילי. וצריכים לזכור כאן כל שנדבר באצילות, בעניין הצילות ג' פרצופים הראשונים דאק. לא עולם הצילות, בהאצלת ג' הפרצופים הראשונים דאק. המובאים בדברי הרב בקיצור נמרץ בחלק ה'. למדנו את זה גם בחלקים הקודמים. של הפרצוף, האלף דאק, מכנה בשם התפשטות א'. מי זה פרצוף האלף דאק? גלגלת. גלגלת נקרא התפשטות א'. ולפרצוף אב דאג מכנה התפשטות ב', ולפרצוף סג דאג מכנה שם בשם בחינה שנייה די התפשטות ב'. אנחנו גורם לזה גם פשוט מילוי ומילוי זה מילוי, אבל בחלק אי כך קרה להם, התפשטות א', התפשטות ב', והתפשטות שנייה של התפשטות ב'. ובכלל צריכים לזכור כל הדברים המובאים שם בדברי הרב וכל המתבר באור פנימי שם, כי לא אכפיל כאן שום דבר, רק אבי השמות בלבד. מה צריך בעיקר לזכור משם? את כל עניין הרשימות. שיש רשימות בגוף, הרשימות האלה חלקם נשארים בגוף, לא חלקם, הרשימות נשארים בגוף. חוץ מאשר רשימה האחרונה דאוביות שלא נשארת, והרשימות להתלבשות גם נשארות בגוף. חוץ מהרשימות הנשארות בגוף, גם המסך מעלה את ההתרשמות לראש ממה שקרה בגוף. ואותן רשימות שעולות לראש, על פי הרשימות האלה נולד הפרצוף הבא. זה צריך לזכור. עוד צריך לזכור שהפרצוף העליון הוא מוליד, הראש של הפרצוף העליון הוא כמו מעבר את הפרצוף התחתון ומוליד אותו. לפי מה? לפי הרשימות שהמסך העלה אליו.
ככה זה קורה גם במחשבה. בן אדם עובר חוויה. החוויה הזאת היא, עולה עם הכוחות שיש לו, כמו מלאכים, עולה לראש, הוא חושב עוד פעם על מה אני הולך לחוות בפעם הבאה. החוויה שהייתה לו קודם, הופכת אצלו לנתון איך לחשוב על החוויה הבאה שלו. זה קורה כל יום, כל רגע, כל הזמן. רק זה רק יותר מורכב. כי יש לנו רשימות, על גבי רשימות, על גבי רשימות, מעורבבות ביניהם, עם חוויות לא נכונות, וחוויות כן נכונות, ומטרות קדימה, וחוויות שעברנו בעבר, ובגלגולים קודמים, והכל נמצא בתוך התודעה הנפשית שלנו. אבל כך זה עובד. אם לוקחים מקרה פרטי, צריכים לראות, מה עלה מהחוויות הקודמות לראש, שאותם הוא צריך עכשיו להרבל ולהרבב, ולהוציא מסקלה, מה להרגיש. אז פה לוקחים, כמו במעבדה, לוקחים מקרה אחד ובודקים איך זה עובד. אז איך זה עובד? לקחו את נקודות הישג ואמרו, בוא תראה איזה חוויה הייתה שם. הייתה חוויה של צמצום בעת, זה עולה לראש, עכשיו הראש מקבל אינפורמציה, הוא מקבל אינפורמציה, רגע, מה קרה שם? מה היה קודם? יש לי אינפורמציה שאסור לקבל על כל המדרגה, אי אפשר לקבל על ב' אלא רק על א'. אם אני רוצה גדלות, אני צריך עכשיו לעורר עוד פעם את הגדלות הזאת. כל מיני אינפורמציות יש לו מלמטה. לפי זה הוא צריך לא להיות הפרצוף. כבר ידעת שכל תחתון מלביש לעליון רק מפה ולמטה. יש כלל יותר שלם, שכולל יותר פרטים. מה הכלל יותר שלם? מה? לא. אלא בעניין ההלבשה אנחנו שואלים. מה? מהמקום שמשם באו הרשימות. כן? מאיפה שבאו הרשימות? ג' פרצופים הראשונים... גלגלת הפסג, הרשימות באו מפה ולמטה. אז שם מלביש עלינו הפרצופים הבאים, כמו שאנחנו רואים, בגלגלת הפסג. בגלגלת הפסג, הפרצוף אב מלביש מפה זה גלגלת ומטה, הסג מלביש מפה זה אב ולמטה. אבל פתאום עולם הניקודים מלביש מטבור ולמטה של סג. למה? זה לא שאל עולם הניקודים מסוד. כתר, כל זה עולם הניקודים, מלביש מטבור ולמטה, למה? כי משם באו הרשימות. היות הרשימות באו מהמקום הזה, שם הם מלבישים. כי אין שום כוח ושליטה יכול להתגלות למעלה ממקום מציאתו. כך אומר בפתיחה בעוצה מחדלת. אין שום כוח ושליטה יכול להתגלות למעלה ממקום מציאתו. ומקום מציאתו, יציאתם של הרשימות, הם למטה מטבור, בנקודות הסג. אז הם באים למטה מטבור. אז הוא רק מזכיר לנו שכל תחתון מלביש מפה ולמטה בגלגלת האבסג. אבל מה אנחנו אומרים? שיש משהו יותר שלם לחוק הזה. זה ספיח של החוק. מה החוק יותר שלם? ממקום שמשם באו הרשימות. מקור יציאתם. דיינו מהמקום שהוא שעה שם ויצא שם. שהוא המלכות של ראש דעליון שלו. שמשם יוצא ונעצה לתחתון, ולכן. הכתר של ראש הסג, המכונה אוזן, עברנו לעמוד שינצג. למה הוא מכונה אוזן? אוזן זה מדרגת בינה. הוא אומר, הוא מכונה אוזן, משום שאור הבינה שנקרא אוזן מתלבש בכלי זה כתר, כן נודע. כי אם נסתכל רק על גלגלתה, אז כשגלגלת התפשט בגלגלת, הזור היחידה התלבש בכתר. אחר כך בא פרצוף האב, הזור החוכמה התלבש בכלי זה כתר. אור העין, שנקרא חוכמה. שבא סג, הזור הסג, שנקרא אוזן, התלבש בכתר. זה מה שהוא כותב פה. שאור הבינה, שנקרא אוזן, מתלבש בכלי זה כתר כנודע. הנה, הוא מלביש לפרצוף העליון ממנו, שנקרא אב, מפה ולמטה. אז איפה סג מלביש?
מלמיש מפה ולמטה דאב. ותדע, שאם הוא מלמיש מפה ולמטה, אז הוא מלמיש גם על הגוף שלו. אם נסתכל על פצוף אב, אם נסתכל למשל על הציור הזה, אז אב מלביש מפה ולמטה דגלגלת. המקום הזה של אב, שגלגלת מלביש עליו, אז גלגלת במקום הזה, מחזה עד הפה, נחשב למוחין של אב. כי הראש של אב מלביש מפה עד החזה של גלגלת. יוצא שהגוף של גלגלת הוא המוחין של אב. אותו דבר יהיה אב כלפי סג. המוחין של אב, המוחין של סג, יהיו הגוף של אב. כי הראש של סג מלביש על הגוף של אב. זה אומר, שגוף דעה כזה המלובש בהראש דסג, הוא נעשה נשמה ומוכין להראש דסג. גוף זה מעשה. לכן מעשה הגדולים הופך להיות למוכין לקטנים. נעשה נשמה ומוכין להראש דסג. הראש של התחתון הוא לפי מעשה העליון. התחתון מסתכל על מעשה העליון. ולומד ממנו, זה המוכין שלו. כמה זהירות צריך לראות במעשה. כוח מעשה בגיד לעמו. אבל אם התחתון מתבטא לעליון, מצד העליון הוא צריך לתת דוגמה אישית לתחתון. מצד התחתון, מה שהוא רואה הוא צריך לפרש כעליון לו. לא להתבלבל. וזה אמרו, והאב הוא במוחין דילי נגד ערך האנפין והאבדה הצילות. כי גוף, אני לא מסביר את זה על הצילות, כי גוף, האב המלובש בראש הסג, הם לבחינת מוחין לראש דסג. אז מה הכלל שלנו? כל גוף דעליון נעשה נשמה ומוחין לתחתון. כן, מה הכוונה פה כשהוא אומר נשמה? מוחין. מוחין זה נשמה, דהיינו האור שמתלבש בגר. אור שמתלבש בגר נקרא מוחין, אור של שלמות, שזה התלבשות אור בכלי. באיזה כלי? של גר. עכשיו יכול להתלבש אור שלם. גוף זה גם אור שמתלבש. אם זה גוף שהוא כבר מחובר לראש, אז יכול להתפשט בו גם אותו אור עצמות כשהוא כפוף לראש. נשמה זה אור המתלבש, אור המתלבש בכלי דראש. נגד אריחנפין ואבא זה הצילות. כך הוא כותב. מה הכוונה? הוא אומר כי אריחנפין הוא אב דמה שבהצילות. ואבא הוא אב דבא שבהצילות. מה הכוונה? מי שלא למד הצילות זה לא כל כך משנה. אני אגיד בכל זאת קצת. הצילות מתחלק למה הוא בן. איך הוא מתחלק בפרצופי מה? מצד המה? כתר, עתיק הוא כתר. ערכן פינו חוכמה דמה. אבא ואמא הם בינה דמה. זירן פינו זירן פינו דמה, ומלכות עם מלכות דמה. זה צד המה. מה זה צד המה? פרצופים שיצאו לפי הרשימות שעלו לראש, לראש הסג, והוליד את עולם הצילות לפי הרשימות שעלו לראש. זה נקרא צד המה. צד הבן, זה מה שלקחו לתקן. אבא ואמא, הם נקראים חוכמה, כי כך הם יצאו בעולם הנקודים, משם לוקחים לתקן אותה. לכן הוא אומר, ריחנפין, הוא אב מצד המה שבהצלות, מצד הרשימות, ואבא הוא אב מצד הבן, כי ממה שלקחו לתקן, בעולם הנקודים, אבא או אבא ואמא הם פרצופם שבהצלות. שאי פרצופים דמה, אם אי פרצופים דבן, מתחברים שם יחד, כמו שנדבר במקומו בחלק ח'. שכל אחד מפרצופי המה לוקח
לנקבה מפרצופי הבן לתקן אותם. כל אחד לוקח מה שהוא צריך. וזה המאור שמבחינת הגוף של האב המלובש בראש הסג, נבחן לערך של ערך חנפין ואבא דה אצילות. ערך חנפין מצד המה ואבא מצד הבן, ושניהם באצילות. אז הוא רוצה להסביר לנו, תראו מה הוא עושה. אצלנו זה הפוך, אצל הלומדים היום. כשאנחנו רוצים להסביר משהו באצילות, אנחנו מסבירים מגלגל תאפסג, כי זה החלקים הראשונים שלומדים ושמבינים אותם. פה הוא עושה משהו אחר, אתה רוצה להבין מה קורה עכשיו בין אב לסג? תראה מה קרה באצילות. אתה זוכר באצילות מה קרה? אבל אם אני לא זוכר, זה לא עוזר לי. אבל כך קרה באצילות. באצילות. יש את היחס הזה של הרחנפין ואבא דה אצילות, שהרחנפין משמש כמוכין לאצילות, לאבא דה אצילות. וזה המאור שמבחינת הגוף של אבא מלבש בראש הסג, נבחן בערך של הרחנפין ואבא דה אצילות. שהרחנפין כבר להיות מוכין לאבא. אני שם את זה בצד, אני לא מדבר על זה יותר כרגע. מי שיודע מי זה יודע, מי שלא, אנחנו חוזרים לדבר דרך צמצום, דרך פרצופי אק. אב, שהוא הגוף, ממנו, מהרשמות של הגוף, יוצא סג, וראש הסג מלביש על אב, אז אב הופך להיות המוכין של סג. לא הופך, הוא המוכין של סג. כל האור לראש הוא יקבל מהגוף של אב, באופן תמידי. ותדע שהדרוש הזה הוא לבאר את ההשוואה של אי פרצופים דסג דאק אל אי פרצופים שבאצילות, כדי לדע איך ללמוד מזה על זה, איך הענפים באצילות מתקשרים ומשתלשלים משורשיהם בסג, גם איך ללמוד מן התחתון את העליון, והתועלת מזה מרובה לאין שיעור כשיודעים לעשות את ההשוואה הזאת. אבל אם לא יודעים ולא מכירים מה יש באצילות, אין טעם ללמוד מספק לספק. לכן, היות ובבחינתנו, בשיעור הזה, מה שקורה בעולם האצילות זה ספק, אנחנו לא לומדים משם. לא לומדים מספק לספק. זה במדע עושים ככה. דוגמה, בחינת עתיק דה אצילות. פרצוף הקטע דה אצילות מכונה בשם עתיק. ואומר שלאלה, מפרצוף האב דאק, יש עוד פרצוף ראשון. דהיינו פרצוף הקטר דאק, שהוא בהשוואה אל פרצוף עתיק שבאצילות. גם אין לנו עניין להתעסק בזה כאן. וסג דילאי מאוזנו למטלת הבורו. כלומר, פרצוף הסג דאק, אשר קומתו עד הבינה, הנקרא אוזן, מה זה נקרא שקומתו עד הבינה? שהזיווג דאקה שלו הוא על קומה דבחינה ב'. דיינו, האור שהוא יכול לדחות, או עוד יותר מזה, הרצון שהוא יכול לדחות, ולעשות ממנו כלים חדשים שנקראים כלים דאור חוזר, זה רק במדרגה של בחינה ב', אין לו כוח ליותר מזה. זה סל. זה נקרא עד האוזן. הוא לא יכול לדחות עד הראש או עד העיניים. כי אם יגיע אור כל כך חזק, הוא יישבר. אין לו כוח לדחות אותו. זה הכוח שלו. זה כוח גדול, מדרגה של בחינה ב', אבל זה הכוח שלו. זה נקרא אוזן. אשר ממנו כל המדובר שבכאן. הוא נשלם ומסתיים על הטבור. איזה טבור? אז הוא מסתיים בטבור דאק. למה הוא מסתיים בטבור דאק? נלמד בהמשך. אבל שם הוא מסתיים. אבל מה המובן שהוא מסתיים שם? שהוא לא מתעסק עם הכלים שיש למטה מטבור. כלים שלמטה מטבור נקרא עם מלכות. והוא לא מתעסק עם המלכות. נלמד את זה בהמשך בהסתכלות פנימית באותי. שכל למטה מטבור נקרא מלכות. אז הוא לא מתעסק עם המלכות. הוא שייך לראש, שייך למעלה מטבור. למעלה מטבור זה עד כאן טוב האור, שייך לתת ראשונות.
ומלכות ולמטה, טבור ולמטה, קבל המלכות ולמטה, סג לא מתעסק. טעמים זה סג. וצריכים להבין מאוד מהותו של הטבור הזה, שעליו נסתיים פרצוף הסג. כי טבור זה, הוא כל הקוטב של כל פרטי עולם הנקודים סובבים עליו. בעצם מה הוא אומר לנו? הוא אומר שפרצוף הסג מסתיים פה בטבור דק. מה יקרה עם כל מה שיש פה למטה? איך יתקנו את זה? אנחנו רואים פה כבר בציור של נקודות הסג אין מתפשט. אבל עד, כשאנחנו מדברים רק עד פה, אז אנחנו רואים שסג מתפשט עד לפה. גלגלת עד למטה. עד הטבור. מטבור ולמטה הוא אומר, אני לא יכול לקבל את האור על מנת להשפיע. אני יכול לתקן עד הטבור. עד לכאן טוב האור. בפרצופה, שצריך להמשיך את התיקונים, אז הוא מתפשט גם עד הטבור. הוא אומר, אני לא מתעסק עם הכלים האלה שלמטה, אני פוחד, זה כלים חזקים מדי בשבילי. בסג, אומר, אני גם לא מתעסק עם למטה. למה? כלים חזקים מדי בשבילי. מי יתקן אותם? הרי אי אפשר לא לתקן אותם. מי יתקן אותם? פה הבעיה שלנו. פה המשימה. קרה משהו בעולמות העליונים שמאפשרים לתקן גם למטה. ותדע שבאמת נמשך עדיין הסג עד סיום רגלי אק. באמת הוא נמשך עד רגלי סג, עד רגלי אק. אז למה אמרת לי עד הטבור? אומר יש הבדל. הטעמים נמשכים עד הטבור. נכון? הנקודות הסג הם נמשכים למטה מטבור. אז זה אומר שבאמת נמשך עדיין הסג, הציום הרגלי אק הפנימי, אז בסג, מה תכתבו לכם? מה זה סג? אז מדובר על נקודות הסג. הנקרא פרצוף הכתר, ככה נקרא אק הפנימי. למה הוא נקרא אק הפנימי? כי באים הפרצופים, כל פרצוף בא ומלביש על הפרצוף הפנימי. בא, מלביש על גלגלתא, בא סג, מלביש עליו. והכל נמצא בסדר כזה של פרצוף חיצון, פרצוף פנימי. תמיד העליון הוא גם הפנימי יותר. אלא אחר כך, בצמצום הנהי שהתבהר לכמן, עוד לא למדנו אותו, מה זה נקרא צמצום הנהי? צמצום ב', עלה ונסתיים על הטבור. תהיינו פרצוף סג שבא להשפיע על עולם הנקודים, שצריך לצאת בצמצום ב', והוא נקרא פרצוף השערות, הוא נסתיים על הטבור. על איזה טבור? טבור דק. אלא רק רגלי הפרצוף אב נפסקו שם, בטבור דאק, להבדיל מנקודות הסג, שהתפשטו למטה מטבור, והוא מטעם, שמשם הוא למטה הוא מקום המלכות דאק הפנימי. הוא בעצם שואל, למה אב לא מתפשט למטה מטבור דאק, כמו נקודות הסג? למה? שגם אב יתפשט לשם. למה נקודות הסג כן יכול להתפשט ואב לא? הטעם הוא לא כמו בשערות הסג. שבא לבנות את הנקודים בצמצום ב', אלא אב לא מתפשט למטה מטבור, בגלל שאין לו מסך על בחינה ד'. אם ירד למטה מטבור, הוא עלול להתקלל עם הרצונות של ד' ג', ולא יעמוד בך. יהיה לו רצונות גדולים מדי, זו סביבה לא ראויה בשבילו. אומר, אני ארד למקום הזה, פרצוף אב, אומר אב, אם אני ארד למקום הזה, אני עלול לרצות אורות של בחינת יחידה. אפילו אם אני ארצה אותם על מנת להשפיע, אני לא יוכל לעמוד בזה. לכן הוא לא ירד למקום הזה. ומתוך שהמלכות זה פרצוף אב, לא היה לה, אלא הוביל אותי בחינה ג' מה זה הוביל אותי בחינה ג' מי זה המלכות דאב שהיה לה הוביל אותי בחינה ג' על מי מדובר? מה זה הוביל אותי בחינה ג' הוביל אותי של המסך, כן? למסך, לכוח של אב, יש הוביל אותי בחינה ג' מסך של בחינה ג' על כן לא היה יכול להעיר לבחינה ד' של המלכות דאק הפנימי.
שמקומה מכונה בשם טבור כנודע. ועל כן, כשמגיע לשם עוצר, אומר, פה אני כבר לא יכול. לכן הסתיימו רגלי פרצוף אב למעלה מטבור. יוצא, פרצוף אב לא יכול להתפשט למטה מטבור. למה? יש לו רק בחינה ג'. אין לו בחינה ד'. במסך. אבל למה אם כך סג שיש לו רק ב' כן יכול להתפשט למטה מטבור? הרי סג לכאורה גם לא צריך להתפשט למטה מטבור. למה לא צריך להתפשט? כי יש לו ב', אין לו ד'. אתה אומר לי שמטבור ולמטה זה בחינה ד'. ואב לא רוצה להתפשט למקום הזה כי יש לו רק בחינה ג'. סג כל שכן. קל וחומר יש לו רק בחינה ב'. למה שכן להתפשט? אז הוא אומר, אבל פרצוף הסג שכל כמותו הוא יד הבינה ונודע שהצמצום לא היה רק על אור החוכמה בלבד. אורותו מדברים. על מה מדברים? על רצונות. על רצון לקבל היה צמצום. על רצון להשפיע לא היה צמצום. בסרג בחינה בעצם רצון להשפיע. ועל כן יכול, פרצוף הסג, להתפשט ולהעיר למטה מטבו. אבל מי שאין לו מסר זה בחינה ד'. אם כך, מה ישר אנחנו צריכים לשאול? אז למה אמרת לי שהטעמים זה סג מסתיימים בטבור? הרי ככה אמרת לי בטור א'. טור א' אמר, וסג דילי מאוזן למטה עד טבורו. כלומר, פרצוף הסג דעה, כאשר כמותו עד הבינה, נקרא אוזן, הוא נשלם ומסתיים על הטבור. ואחר כך אמרת לי שהוא כן מתפשט למטה. אז יש לנו שתי לשונות על סג. אז כבר אמרנו, נקודות הסג כן מתפשט. אנחנו רוצים להבין את זה יותר, כי הוא אומר שסג הוא בחינה ב', ובחינה ב' זה רצון להשפיע, רצון להשפיע כן מתפשט למטה מטבור. אז מה, אם אני רוצה להשפיע, אז מותר לי הכל? אז בזמן צריך את פרצוף סג שיעשה זיווג דעקה. אם הוא בחינה ב', אז תקבל את כל האור, תקבל לאור אין סוף. מה הבעיה? בכל זאת אנחנו רואים זיווג דעקה בפרצוף סג. אז זה לא כל כך פשוט שאנחנו נאמר שאם יש עוד חסדים, אז אפשר לקבל אותו. למה בעיגולים לא מקבלים? לא מקבלים את האוויר, את האור של חסדים, שלמדנו באותי, שם לא למדנו כך, אבל למדנו שם באותי, באור פנימי, שאוויר נקרא עוד החסדים. ואחרי הצמצום, המקום של החלל היה פנוי לגמרי, גם מעוד החסדים. למה שלא תקבל עוד החסדים? למה החוק של הצמצום אומר, חסדים גם לא תקבל? ופה לכאורה אומר שחסדים כן יכולים להתפשט למקום הזה. אם לא היה צמצום. אם על עוד החסדים לא היה צמצום, אז למה עוד החסדים לא מתפשט, לא מתקבל בעיגולים? לכאורה בעיגולים צריך להתקבל עוד החסדים, לא מתקבל עוד החסדים. יש חוק שלא מתקבל שמו. אז אנחנו אומרים שם שהם יפרשו את זה כעוד החוכמה. אבל פה, אם כך קשה לנו, למה הוא אומר שכן מתפשט למטה בגלל שזה חסדים ועל חסדים לא היה צמצום? כי התשובה היא שלא מדובר מצד האורות, אלא מדובר מצד הרצונות. על רצון שנקרא חסדים לא היה צמצום. זאת אומרת, אם יש לי רצון של חסדים, אז עליו אין לי צמצום. לא על האור. אם אור יתפשט למקום הזה, יהיה אסור. אבל הרצון יכול להתפשט למקום הזה. וזה הבדל גדול מאוד בתפיסה. פה בנקודות הסג. אני אומר את זה בהמשך. ועל כן באו הרוד לפרצוף סג ומלוך עשרונו של אב. הגענו לשם, עוד פעם. ולפרר נמצא שבחינות הזון דאק הפלימין נמצא מטבור ולמטה, נשארו בלי אור. דיינו רצונות שלא תוקנו.
זה נקרא שם בלי אור. מתאבור הוא למטה. לכן, בהם שייך התקללות כדי להתקן. משל כן, למעלה מתאבור. עוד פעם. אומר, פרצוף אב ופרצוף נקודות הסג מתפשט למעלה מתאבור. הם לא רוצים לרדת למטה מתאבור כדי לא להתקלל עם הרצונות שנשארו ריקים בלי אור. על זה יש לנו שתי שאלות. שאלה ראשונה, למה אתה אומר שהם בלי אור? היה להם אור הדביקות בגלגלת. היה שם אור, חסדים בערת חוכמה, כך למדנו. שאלת תבור העיר עצם החוכמה, מתבור ולמטה, היה חסדים בערת חוכמה, למה אתה אומר לי שהם בלי אור? שאלה שנייה, אם יש שם בחינה ד', בכל גלגלת יש בחינה ד', ואם אתה אומר לי בגלל שהם בלי אור, אז אחרי הביטוש, גם למעלה מתאבור אין אור. אז מה הבעיה? אם זה בגלל שאין אור, אז הם פוחדים להתקלל עם פרצוף, עם כלים שאין בהם אור, גם למעלה מתאבור אין אור. אבל הבעיה לא שאין להם אור. מה הבעיה? קודם כל, נענה לשאלה הראשונה, למה אומר שלמטה מתאבור אין אור? כי כל האור שיש למטה מתאבור זה אור הדבקות. שקיבל את האור עד הטבור, ואמר, כאן אני לא רוצה יותר לקבל, מתוך זה שאני יכול למנוע את עצמי, כמו מצוות לא תעשה, אז הוא מקבל את אור הדביקות. אבל כשהיה ביטוש, ועצם האור הסתלק מטבור ולמעלה, אז גם מטבור ולמטה אין יותר אור, תארת הדביקות. אז אין אור. מה? מקבלים אור למעלה מטבור. אז זה בוגדקה בראש, יתקבל אור עד הטבור. כשמתקבל אור עד הטבור, אז למטה מתאבור, הוא אומר, ברצונות האלה אני רוצה לא לקבל אור. לא אני לא רוצה לקבל אור, אני רוצה לא לקבל פה אור. למה? כי אני לא יכול לקבל באלמנת להשפיע. זה נקרא מצווה של שמירה. לא זכירה, שמירה. על מצוות של שמירה מקבלים אור. איזה אור? אור הדביקות. שאני מראה שלמרות שיש פה אור, אני לא מקבל אותו. על זה מקבלים אור הדביקות. אבל אם אין אור עד הטבור, אז אין לי מה לדחות, לא לקבל. הטבור לא אומר עד לפה טוב אור ואני לא אקבל יותר. אז אם יסתלק בגלל הביטוש האור למעלה מטבור, אז גם אור הדביקות יסתלק. כי אין לי על מה לעשות חייה. אז לכן אין אור למטה מטבור. אז הוא אומר, אם אין אור למטה מטבור, אז הרצונות האלה הם חסרים, הם ריקים מאור. לכן פוחדים לרדת למטה מטבור. על זה אנחנו שואלים. אם בזה הסכינן שאין להם אור, והם אור, בחינה ד' בלי אור, אז גם למעלה מתאבור זה בחינה ד' בלי אור. אז מה הרווחנו בזה שאתה אומר לי שאין להם אור? את זה נשאיר לשיעור הבא, כי נגמר לנו הזמן. שאלות חזרה, שאלה ראשונה, מדוע אב, גוף דאב נחשב למוחין דסג? שאלה שנייה. נגזרת של איזה חוק הוא החוק שאומר לנו כאן שכל תחתון מלביש לעליון שלו רק מפה ולמטה. הסבר ונמק. הסבר והדגם. שאלה שלישית. מדוע פרצוף אב אינו מתפשט למטה מטבור דאק? שאלה רביעית. מה התשובה הראשונית בסוגריים שעוד נברר שבגינה נקודות הסג כן התפשטו למטה מטבור?
דאק. אגב כך, מדוע אור דחסדים לא מתפשט לתוך העיגולים אם לא היה עליו צמצום? עד כאן היום, תודה רבה.